במסגרת ועידת מיינד הטק של כלכליסט שנערכת בניו יורק, הגענו למשרדי סייברג'ים ובאנו לבדוק מה בעצם הם עושים פה. לא הרבה יודעים, אבל חברת חשמל היא אחד מהארגונים המותקפים ביותר בעולם, בטח ובטח בישראל. איומי הסייבר בחברת החשמל גברו על האיומים והטרור הקונבנציונלי. היום הם משקיעים הרבה מאוד משאבים בלהתגונן נגד האיומים הללו ונגד ההתקפות הללו שמגיעות דרך אגב מכל החברה. תחום הלידה של סייברג'ים זה להכשיר ולהסמיך ארגונים להתמודדות עם אירועי סייבר ברמות שונות, בנגד איומים שונים, מבוססים על טכנולוגיות שונות. אנחנו עושים את זה על תשתית אמיתית, על התקפות אמיתיות, שמופעלות ועובדות באמצעות אקרים ישראלים מכל מקום בעולם לכל מקום בעולם. אנחנו מציעים את השירותים שלנו על ספקטרום יחסית רחב של ארגונים מסוגים שונים, מסקטורים שונים, זה מתחיל מסקטורים. סקטורים שמשם אנחנו התחלנו וגדלנו, שזה סקטור האנרגיה, וזה ממשיך לבנקים, לחברות ביטוח, לחברות כרטיסי אשראי, לסקטור הפיננסי מקצה לקצה, ומסתיים ונגמר בתשתיות קריטיות מבוססות תשתיות IT, כמו ארגוני ממשלה, כמו משרדי ממשלה למיניהם.